הודח בראשים מירושלים ממשיכים לענות אותי עם זמזום עוצמתי ביותר ופוגעני ביותר בתוך המוח ומונים ממני לישון. אמך שאמם, בהמשך לכל מה שסיפרתי, זמזום חזק שאני בקושי שומע את הסביבה והמוח כמו מתבקע כזה שאני שוכב במיטה, שכבתי עכשיו במיטה והמוח כמו מתבקע כזה. עושים בו כל מיני דברים גסים, בוטים. בהמשך לכל מה שסיפרתי, רציתי להוסיף עוד איזה משהו אחר, אבל עד שכבר קמתי מהמיטה וזה כבר ברח לי מהראש. אז השעה 8:47 וממשיכים לענות אותי ומולים ממני שינה. ימח שמם ושם זכרם. בהמשך לכל שאר הדברים, פה זה נמצא, עושה גירוי ודקירות. וכשאני שם על זה שתי מגנטים, אני לא מרגיש קירוי ודקירות. וזה עושה זמזומים עוצמתיים מאוד בתוך המוח. כל היום וכל הלילה הם עושים. אם זה זמזומים, אני, עושים לי גם כאבי ראש. כל יום אני לוקח איזה 2-3 אופטלגין לכאבי ראש שהם עושים לי. ובגב גם, דקירות, בגב, בצד ימין למעלה, שהמגנט ככה ממוקם, אני לא מרגיש דקירות. אז הם התחילו עוד פעם לעשות לי דקירות כל הזמן. היה תקופה שהם עשו לי במשך איזה מעל חצי שנה. כל הזמן דקירות, זה דקירות חזקות. שמאיפה שהדקירה מגיעה, כל הגב מתקשה כזה. זאת הרמה שלהם, המטומטמים האלה. וכל הגב מתקשה. ושוב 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 ושוב, ימח שמם ושם זכרם, זה כנראה הבטריה של מה שהם שמו לי פה, לא יודע מה זה. בכל מקרה זה מרגיש כמו איזה, כמו איזה סכין בתוך הגב, ימח שמם. אז זה הכל, בהמשך למה שסיפרתי.